מרפאת מדרה. במרפאת מדרה אנו מתמחים בטיפולים אסתטיים וטיפולים רפואיים מתקדמים ויעילים. אנו רותמים את הטכנולוגיות החדישות ביותר כדי להביא לכם את הטיפולים הטובים ביותר. תמצאו אצלנו מגוון רחב של טיפולים, כגון טיפול הסרת נימים מכל הגוף באמצעות לייזר, טיפול לחיטוב הגוף, הצרת היקפים והמסת שומנים, טיפול הממצק ומותח את עור הפנים והצוואר בטכנולוגיית הייפו, טיפולי לייזר המחדשים את האור, ממצקים ומותחים אותו, וכמו כן טיפול חדשני בלייזר העוזר להיפטר מנחירות. יש ברשותנו את המכשירים המתקדמים ביותר בעולם, באישור משרד הבריאות הישראלי וה-FDA האמריקאי, והטיפולים כולם מתבצעים על ידי רופאים בעלי ניסיון רב המומחים בתחומם. הטיפולים כולם ללא כאב וללא תופעות לוואי, אינם פולשניים ולא מצריכים הכנה מוקדמת או שיקום לאחריהם. איך אנחנו בטוחים שתשיגו תוצאות טובות ושהטיפול שתקבלו מתאים לכם? גם כאן אנו מביאים את החידושים בתחום ומאבחנים את עור הפנים שלכם באמצעות טכנולוגיה ממוחשבת תלת-ממדית. באמצעות האבחון נכיר את העור שלכם לעומק, האם הוא שמנוני או יבש, מה רמת הזדקנות העור, מה רמת האלסטיות שלו, האם ישנה הצטברות נסתרת של פיגמנטים ואיך ייראה העור שלכם בעוד מספר שנים ללא טיפול ואיך הוא ייראה לאחר הטיפולים. על בסיס האבחון אנו בונים עבורכם תוכנית טיפול אישית ומדויקת שתביא לכם את התוצאות שאתם מייחלים עליהם. אנו יודעים עד כמה בעיות אסתטיות יכולות להשפיע על איכות החיים של הלקוחות שלנו ועושים כל מה שביכולתנו כדי להביא לכם את הטיפולים הטובים והחדישים ביותר. השינוי שלכם הוא ההצלחה שלנו.